טוב, חליה שלום, אנחנו היום יום שלישי בשבוע, ט"ו באלול, והייתי רוצה לשמוע עליך קצת, מה אתה יכול לספר לנו על מקום בו גרתם בתימן, בין כמה עלית, איך היה שלב העלייה מתימן לארץ? תראה, אני עליתי מאוד ילד. כשאתה אומר ילד זה בין כמה זה ילד? בין 5 ל-7, אני בעצמי אני כשהגעתי לפה הכניסתי יצא לי כיסא. כבר אתה יודע, בגיל הזה היינו כזה לא לקרוא, זה לא... אני עוד זוכר את מפעלי העצמם, שצעדנו בנהודה. הגעת יצא לפה? הגענו יצא לכאן, למעברה. כן, אבל בתימן, אמרם הגעת לפה בן 5, אבל הגעתם משפחה שלמה באזור ירין, בצדה. הגענו מצדה. קוראים... מה שאני זוכר מן ה... איך אומרים, כבר ילד, מן ה... נראה לי זה... תלאות הדרך. זאת אומרת, מה שאתה זוכר זה בעצם, שהקטע שבו בעצם החלטתם שאתם עולים לארץ. כן, מה שאני זוכר מתימן עצמו זה... אחד שלי אומר, אני. כן, רוב התימנים חיו במינימום. אני, מסתכלים על הסבא שלי, הוא היה עני מרוד, אבא שלי. היה עני מרוד. יש על ידינו היה עיר שקראו לה דנמרק. היו שם הולכים לחור, יום אחד הוא לוקח את זה, הולך, שואלים אותו, לאן אתה הולך? אני אומר להם בדנמרק. מה אתה עושה בדנמרק? אני נכנס חרה, אני נכנס לו. הוא אומר, תראה, ערעני. הוא מקורס עני. לצחוק, כן. זה היה... האזור היה אזור מדברי או זה פסרי? תכונות מאוד לא ספציפי, משהו כללי. לא סימפטי, ביחד. ואז ההורים החליטו... לא תאמין, אבל ישנו בתוך תנור. חדמה, מה שנקרא? איך? בתימנית זה נקרא חדמה. התנור, איפה שהם בשלים. חדמה, גם בחדמה. למה? כי גשם ירד. כן, זה מקום להתחמם. כל ילד לא הייתה בעיה. וכמה אחים ואחיות היית? כל היה, זה אחות אחת שנשארה בחיים, כל השאר מתו בדרך. החמוס סיפורי. קיצור, זהו, אז... אתה בן 5, 6, ואתה... חתיכת הרגל, כרגיל כמו כולם הלכו ברגל. חתיכת מסע, חתיכת מסלול. לנו לא היה לא כלי רכב, חמור, שום דבר. ברגל, וכל השנטה עליכם, על ההורים. כל המעט שהיה. הגענו למקום שאין גבול שנקראת, זה היה נחש, זה היה אין גבול בריטי. אז כמו שאצלנו בפתוח, זה היה מתקן כזה של משטרה. אז בדיוק הגיע ליל שבת, נכנסנו לסוסים, לפתח החמורים שלהם. נתנו שם מקום, למה? בין שבת באים מגרשים אותנו. אוקיי, תמשיך, אני... אבל כולם עברו את המסלול. איך אמא שלי הייתה אומרת, תקי על התמון. רוצה לשתות על זה, ואף על בכן, כשאתה שומע את הזקנים שלנו אומרים
מתכננים שחומרים חימי על התמה, הם מתגעגעים לתמה. זה לא היה מדהים. כמו שאבותינו התגעגעו למצרים, כל דבר. סיר הבשר. זה מתגבר מוצא. כן, זה זה איש יופי, מצוין. אני ככה שולט על זה ואני רואה מה אנחנו רואים. אז הגעתם לפה כל המשפחה ואתה כזה ילד גדול יחסית בין 5-6. באונייה, אחרי שהייתי מחלביה, בטוח שהייתי אמור להגיע בסוף. אבל הגעת. הגענו. הגעתם לאן? כמו ילדים. כן, אבל לאן הגעתם? ליפו? לא, אבל כן, אבל האונייה הגיעה לתל אביב, יפו? לאן האונייה הגיעה? לא, היא הגיעה לעתלית. עתלית. בשנה 1945. סך הכל הייתי תלמיד די טוב. בלשון ענווה. לי היה קצת מזל יחסי לשאר בני דורי שבאו אותנו לפה. היה לי מזל. כל שאר בני דורי לא הצליחו ללמוד. לא הצליחו ללמוד כיתה ג' ובא'. כולנו הולכים לעבודה, כולל אשתי. לפרנסה, כדי שיהיה לאכול. שנים קשות, זה לא היה שנים קלות. האשכנזים פה היו צריכים כוחות ידיים עובדות. אז היה צריך לפרנס. כולם עשו לעבודה, ורובם לא רכשו השכלה כפי שהיינו מצפים, שהיום זה מקובל. לי היה קצת מזל, שהייתי תלמיד פחות או יותר יחסית לאשכנזים. ואז אמרו אלה. ואחר אני לא אותו עד היום, מזכיר הפועלים פה, לרוחמה. גמרנו את כיתה ח', בזמנו היו עושים סקר. נכון, סטיפנדיה. סטיפנדיה. כן, סטיפנדיה. עשינו סקר, ואני הייתי בין הראשונים. הבן אדם נגמר החופש הגדול. איפה אני אלך? ההורים שלנו לא ידעו, כן, מינים, נאיבים. לא חושבים מה לעשות עם הילד שלהם. אז אני התחלתי לעבוד, כמו כולם. מה התחלת לעבוד? מה הייתה העבודה הראשונה שלך? היה לנו פה פרדס. בפרדסים. עושים בורות, חלמים, בצרתם, בבציר? לא בציר, זה תפוזים. תפוזים, חוצים קוצים ברגליים. ילדים, מה אני אגיד לך? איזה תקופה? למה מה זה היה נותן? אני הייתי מאוד סקרן, מאוד כל דבר אומרים, רוצה לברר למה, איך. בקיצור, הבן אדם יום בהיר אחד, לפני תום החופש הגדול, נכנס לפה בלי עומר ודברים. מי זה, הרוקבן הזה? זה תופס אותי ליד, מעלה אותי לאוטובוס. לוקח אותי לנתניה, בבית ספר תיכון של ההסתדרות, הוא היה איש הסתדרות. כן. אז היה בתיכון של ההסתדרות, בתיכון אחר. כל מפלגה היה לה את הבתי ספר שלה. מכניס אותי למזכירות, הוא אומר לי, אתה פה. בזכותו, אני היום איכשהו, איך אומרים, עברתי תקופה של המשך לימודים. כל התיכון, מה שנקרא. כן, אז רוב הדור של בני דורי, כולם, אף אחד לא. למד. הגיע
ביסודי, אני לא מדבר על תיכון, ביסודי לא עברו. אז זה לא פלא שהיום אתה מדבר עם אנשים, אתה רואה שהם לא מבינים מה אתה לדבר. זה לא פלא. אם בן אדם לא רכש איזשהו ידע שני או דתי, אז זה קשה לו. רגע, סיימת את... מאז אני בתיכון, וברוך השם, שיהיה בעלי, הייתי בין המובילים. סיימת את התיכון ו... הייתי בבעל. כן? 4 תלמידים. מועצת התלמידים קראו לה. אתה יכול לבוא לשבת פה? אז ואחר כך אמרו, החליטו שאני מתאים ללכת לבית הספר הריאלי. חיפה. רק תראה איך תמיד אומרים פסיק אחד בחיים משנה לך את המסלול. אני יכול להגיד משפט. איך אמר, מנדה אמר, תן לי טיפת מזל וזרוק אותי ללא סירה בלב ים. אז זהו, זה מה שקרה לך. זה בערך המצב. אם הרוחמן הזה לא היה בא, איפה הייתי? מה שתדע. אם אני הייתי מתקבל בספר ריאלי, איפה הייתי היום? אז אני לא יודע אם זה מזל או לא מזל שלא התקבלתי. למה? והם כנראה לא אהבו את החבר'ה שהם לא בשלים מספיק. באמת לא הייתי בשל מספיק. לא הייתי בשל מבחינת, איך אומרים, עומק מחשבה, ראייה לעתיד. זה לא היה, זה היה משחק בשבילי. הלכתי עד חיפה, אם מישהו לקח אותי, אני לא יודע מי לקח אותי לחיפה, לראיון. בקיצור, יום אחד סגרו את בית הספר אחרי השביעית, שנה לפני כל התיכון. רק הדברים גלגלו אצלי איך אני קורא לזה? ללא שליטה, אתה אומר לי. בהרצה. אני לא השקעתי מבחינת מחשבה לעתיד, כמעט שום דבר, כאילו, זרם. כי לא היה לי משהו אחר. מה זה עכשיו יהודי הלכתי? אז היינו אומרים לעבור לבית רגע, הספר. אתה עכשיו עדיין בתיכון. אני עדיין בתיכון. כן. היינו אמורים לעבור לבית ספר תיכון אחר בנתניה, שהוא לא שולט תגלות, תגלות בתיכון. זכרונו לברכה, מזכיר רמת-גן. קראו לו חיים נסר עלי, זכר לטובה. בא אליי, לוקח אותי כמו אוכמה. לוקח אותי, נוסעים בכפר בתיה, אומר לי, אתה פה. ואני התלהב. כפר בתיה פנימיה גם פנימיה. אוכל. לימודי. מה אני חסר? איך אומרים? לא חסר כלום. בקיצור, בלי כפר בתיה את השנה השני. לא הייתה שכפר בתיה עוד לא היה תיכון מסודר. אז לא היה שם. זה היה חצי ישיבה כזאת, לא? זה היה אקסטרני. תיכון היה אקסטרני. זאת אומרת, אני גמרתי תיכון אקסטרני. אני לא ידעתי. בדיוק זה לא היה משנה בכלל. ושוב אותו דבר, אני גומר את התיכון, מישהו, תמצוא, לא יודע איך גילו אותי, לא יודע איך נודענו, לא יודע איך מה. אני מקבל הצעה לעבור לסמינר למורים בירושלים. לא תמצאו, באמת גרתי, לכם תודה. אני בחיי עברתי כמה אנשים טובים. מזל לך, מה שנקרא. חמדת המדע. אז התגלגלתי. אמרתי, נלך לירושלים. ביליתי שנתיים בירושלים, בסמינר למורים. מי חשב להיות מורה? מי חשב? זה הכיוון שלי בכלל. חשבתי ללכת לאוניברסיטה, התלהבתי מכימיה. אני התלהבתי רק סקרן בסך הכל. אז התלהבתי מאסטרונומיה. אז התלהבתי מאסטרונומיה, זה היה משהו, הייתי משוגע.
אחר כך התחלתי להתנהל בכימיה. גוף אדם. ביולוגיה. כן, אני אלך לאוניברסיטה, הלכתי לאוניברסיטה בירושלים. אני נכנס לראיון, דווקא אותי מהראיון. למה? למה? כי היה לי 6 בכימיה. 6 זה לא מספיק. קודם תלמד להעביר את הבסיס, את הדברים הבסיסיים. אמרתי לך, אני לא יודע אם זה טוב או לא טוב, כן טוב, אבל זה המסלול שמלמעלה כיוונו אותך. יש, דרך אגב, כשאני נכנס לדברים האלה, אולי לא במקום, אתה תחתוך את זה בעריכה. המקרא מדגים לנו כל הזמן בהרבה מאוד אירועים ומותרים שלא אתה קובע את גורלך. אמת לחלוטין. ולפעמים אתה מנסה להתחמק מהגורל שלא העידו לך ולא הולך לך. הדוגמה הטובה ביותר זה יוסף. כמה ניסיון היה ליוסף, כמה אפשרויות היה לו להתחמק מזה שיראה ממצרים. כמה אפשרויות. הוא לא מצליח לפגוש את האחים. לא מצאת אותם, חזר הביתה. לא, אני הולך. נופל לבור, באים מדיינים, מוציאים אותו. תשמע, איזה מין סבב של אירועים. שלא הוא שלט בהם. שהם לא צפויים בכלל. כן. השני בבן המלך. כמה עיכובים היה ערב שהוא נקרא לערב במנוחה. בכל מצב ומצב היה איזשהו דבר זה נגמר. עקב בעדו. אז אותו דבר גם כאן. זה היה מסלול לא... גם אני אבכה עליו לא יעזור, אבל זה לא מוכר. אבל. אז גמרתי סמינר, כמובן כמו כולם, הולך לצבא, אני אומר, קצינים, גומר טוב מפקד פלוגה, יופי, מחיית כפיים צוערות. מה, באבן יהודה, קצין תימני, זה משהו. אני אספר לך קוריוז, הייתי בבית ספר צמיחה, והייתי לקורסנים, סיימנו, צנחנו בפלמחים. הייתה תקלה, לא הוציאו אותנו כמו שצריך, ככה קוראים לזה, ונחתי קרוב מאוד לוואדי ליד המחצבה. זה רחוק מהמקום שבו אני אמור ללחוד. אבל יש מצבים שאתה לא יכול לתקן, אתה חייב למצוא מקום, לשים את הרגליים. אני נוחת במקום בטוח, מוריד את המצנח, מוריד את הסרבל, ואני אהיה בדרגות קצונה והכל, ופתאום יוצא מישהו מהמשקל של המחצבה, מסתכל עליי ועושה לי, וואו, תימני, אני הבאתי אתכם לארץ. מה, ואתה גם קצין? וואו, בוא, כאן, לקח אותי עליו למשרד, שאתה קפץ. זאת אומרת, זה היה בשבילו מאוד חריג, מאוד שונה, שגם מדריך צניחה וגם קצין וגם אחד שצלח. והוא מאוד הופתע הבאתי אתכם לארץ, הייתם נאיבים, מה? כן, נמשיך. אז עשינו סיימנו בצבא, עשינו כמעט 3 שנים, ומה עושים? תעודת הוראה יש? כן, לא, אני אומר, בדיעבד? אז מביאים אותי לבית ספר יסודי. אומרים, תיכנס באמת כיתה ב'. חסרים כיתה ב'. לימדתי אותם 3 שנים. את אותם אנשים? את הקבוצה הזאת. זה ב' ג' ד'. ואני רוצה להגיד לך שאני התחלתי להתאהב בהוראה כשישבתי עם הילדים האלה. הם ילדים אחד. וכאב לי שלא כולם הגיעו לרמה שאני ציפיתי. עכשיו, הילדים האלה, רגע, של איזה יישובים? לא, כולם אבן יהודה. כולם מאבן יהודה? באתי לאבן יהודה. כן, לא קדימה. לאבן יהודה. לגמור את הקטע. ואני הייתי כל כך חרד
אמרתי לה, כמו שעכשיו, גם אני מאוד חרד לאנשים זה- אני שמעתי, חוש האחריות שלך. ברשותך, אני שמעתי סיפורים מדהימים על איך לימדת. תקופה שבאתי איתם. לא, תקשיבו. לא, הוא מסתכל עליי. עדיין לא. נו. המספרים מדברים על שיטות הוראה שהן מדהימות מעל שנות ה-2000, כאילו מאיפה זה בא לך הרעיון ללמד ילדים בחוץ, מה שהיום בתי ספר דמוקרטיים ובתי ספר שיוצאים ללמוד בחוץ. כאילו, לא השיטה הקונבנציונלית הרגילה, אלא משהו חריג. משהו תראה, אמרתי לך, אני הייתי מאוד סקרן ומאוד משתדל להיות חדשן. זה תכונה, זה אופי, זה אופי. זה לא שאני פתאום, זה בא לי. אז לא עולה על דעתי ללמד את סיפורי גדעון בלי שאני אוציא אותם החוצה ואנחנו נעשה את כל המרדף, המשחק של האירוע. את כל המשחק. זה התחושה, כן. זאת אומרת, הילדים זוכרים את זה עד היום. בודק. עד היום. והם לא זוכרים את היציאה, הם גם זוכרים את הפרק. זוכרים את הפרק וזוכרים כן. כל תא ובאיזה מקום הם היו. לקח אותנו לעץ ההוא ואז שמענו את הסיפורים ההם של... אני פשוט נדהם. אני מאוד הייתי, איך אומרים, לא סטנדרטי. מאוד רציתי שיראו אותי. היום שאני מסתכל מרחוק ואני רואה אנשים, ילדים לומדים שופטים בכיתה ד' הם מגיעים לכיתה ו' הם לא יודעים כלום. הם שכחו לקרוא את השופטים, הם בכלל לא. לא, הם מלמדים, זה סיפור. כמו שהוא סיפור על זהבה שלושת הדובים. יש לו סיפור על גדעון. אני מבין את הרעיון, ההמחשה שביצעת בעצם הקיפה כמעט כל החושים, גם לראות, גם לשמוע, גם לדבר, גם וזה מה שחשוב, אני חושב שזה... אז לימדתי 3 שנים. אז החליטו שאני מספיק טוב בשביל לנהל את בית ספר. החלטתי לנהל את בית ספר. באותו מקום. ניגרתי, הכל דברים. כן. ניגרתי. ובאמת, עברו 2-3. בינתיים נכנסה הפוליטיקה לצמצום שלי. אני קורא לזה התקופה הכי מצומצמת שהייתה לי. זה התקופה הפוליטית. התחברת לפוליטיקה? אוקיי. היה פה איזשהו, אני יודע מה, אמרו, אני אפיל את המפד"ל. קעתה את המפד"ל. טוב, זה שטויות בנית עגבניות. זה הייתה באמת... זה משהו שהאמנת בו או שלא? שנגררת? נגררתי, אני לא איש שיכול להתאחד בפוליטיקה. אין לי את הכישורים האלה לתכנן, לעשות, אבל חשבתי אז בזמנו שאני אעזור. בסדר. זאת אומרת, עדיין בראייה של איך אתה משפר ומסייע לאנשים להבין איזשהו מסר. זה מזכיר לי את הסיפור על אדם אחד שהגיע לגיל 60. הוא היה די פעיל בקהילה. ובאו אליו בגיל 60, ביקשו ממנו שימשיך לשרת, ואז הוא אמר להם, תשמעו חברים, אני עד גיל 30 חשבתי שאני יכול לתקן את העולם. הדרפתי, הפגנות, ומכתבים, ומה לא עשיתי. בגיל 30 הגעתי למסקנה שאני לא יכול לתקן את העולם. אמרתי, אולי אני אנסה לתקן את המדינה שלי. אז עד גיל 40, עוד פעם, פעילות, לרוץ, לבוא. בגיל 40 הבנתי שגם את המדינה שלי אני לא יכול לתקן. תגידו מתי להפסיק. בסדר. אמרתי, אולי אני אתקן את העיר שלי. עד גיל 50, אני שוב, פעילות אינסופית. בגיל 50 הבנתי שגם את העיר שלי אני לא יכול לתקן.
אמרתי אולי נתקן את המשפחה שלי. זה מוסר עד הסכם. גיל 60 אני מנסה לתקן וכבר היה מאוחר. לא הצלחתי לתקן שום דבר. מעכשיו אני מנסה לתקן את עצמי. אז לו אנשים היו מורגים את הדבר הזה בגיל 30, 40, היו מתחילים להפך. קודם לתקן את עצמך. ברגע שאתה תהיה שלם, אז תוכל קצת אולי למשוך אותך פה ושם. במילים אחרות אתה אומר להפוך את המשולש, תקן את עצמך, אחר כך את המשפחה הקרובה, אחר כך את אנשי הבית כנסת, היישוב וכך הלאה. אני אבוא מאליו. אז זו הייתה תקופה כי... התקופה הזו לכמה שנים היא הייתה? התקופה שהתעסקת בפוליטיקה, למשך כמה זמן? זה היה במקביל לעבודה. כן, כן, כמעט 10 שנים בזאת. שכמה שעות ביום הקדשת לפוליטיקה? כמה זמן הקדשת לפוליטיקה ב-24 שעות? אבל כל יום? ישיבות, אתה יודע, פה, משם, זה מטריד. ובגלל הפוליטיקה, אז היו פה מלחמות פנימיות. כן. אי אפשר לרצות את כולם. ואני הייתי במוקד המחלוקות. ולא רציתי את זה, נתת. כאילו, מי שדחף אותי לזה באותו חיים יוסף שלח אותי לכפר ביתה. אז הכרתי לו כאילו טובה. וראש המועצה היה הופמן, זה שלקח אותי לימודים, גם כן כאילו הכרתי אותה. בקיצור, אני נאלצתי לעזוב פה את הניהול. לבית ספר? לניהול בית הספר, והלכתי לנהל בית ספר עוד שיצאתי לחוצה, יצאתי ללימודים באוניברסיטה. יצאתי עתידית אבירי בלסון. לקחתי לסון במקרה, וגם כן, גם שם, גם באוניברסיטה. נגררתי. אם הייתי הולך לכיוון מקרא, הייתי עכשיו עושה 2 דוקטורים, לא דוקטור אחד. זה מטרה, זה מהספרים האלה, זה ערב נורא. אז הלכתי מזמין אותי מישהו, משכנע אותי לקחת לשון עברית. השתכנעתי. כי אמרתי לך, לא היינו... הובילו אותך כל הזמן. שליטות עתידיות היום, יש אנשים ש... הוא מסמן את המטרה. ורוצים אליה. אני לא היה לי שום מטרה. איפה שנגזרתי הלכתי לשון עברית. לשון עברית אני בודק את הקורסים. אני לא מחפש קורסים שאני דקוק להם. איזה קורסים מעניינים אותי. בתוך סקרנות. כן. איזה קורסים הייתי לוקח? שפות עתיקות. ארמית. לקחתי את הקאדי. קאדי, שמי, אני יודע מה, קצת למדתי גם שפה יוונית עתיקה. אמרתי לראש מבולבל. עשיתי מבולבל כל הזמן. מה אני עושה עכשיו מקאדי? לא כלום. אני קצת יודע איך אומרים. אני יותר תרבות חשיבה. זה לא רלוונטי להיום. להיום. לארכיאולוג, כן. אז אמרתי את זה, אמרתי אני אכן עמדה קאדי. נסעתי עמדה קאדי. גם ב30 שנה לעשות עמדה קאדי. למה? הייתי כזה סקרן וחקרן, ומה לא עושים? ביליתי באוניברסיטה. אבל זה מה שצריך, אתה צריך להיות חוקר כדי להגיע ליעד שאתה מתכנן אותו. לא, שלא היה לי יעד, זה העניין. הובלת מה זה. לא העניין אותי כל כך, לא עניין אותי. לא לדעת דמות, מה, איזה יופי, מה, הנה הוא גילה דבר מעניין, זה לא כאלה. בקיצור, הסתובבתי בשבוע ימים, עזרתי את הבית, הלכתי רגע בתל חנר באוניברסיטה בירושלים, כי היו שם ספרים מיוחדים שאין פה. והייתי צריך מה זה פה בעדר? ברילה. בקיצור, גמרתי את ה-BA, חזרתי, ניהלתי בשער אפרים, אחר כך בראש העין, אחר כך עוד פעם בשער אפרים,
שבועיים חזרתי עד כמה קדימה. קדימה סיימתי את הניהול שלי, עד היום יש זכרונות טובים מהניהול בספר בקדימה, תחתון קיבלתי בספר על השנים. גם שם הייתי לי כל מיני חיצים, כל מיני חבטות מחקרים, אבל מתוך באמת דאגה שמשהו... אוקיי, יצאת לפנסיה. יצאתי לפנסיה. ואז מה אמרת לעצמך? ולא ידעתי מה לעשות עם עצמי. אוקיי. הלכתי לאוניברסיטה עוד פעם, נתנו ללמוד מהישיבה שלי. בינתיים גמרתי מהפוליטיקה. הלכתי ללמוד. יצאת לפנסיה? כן, אני אומר, כי הפנסיה הייתה מאוד קשה, כי ניתוק של יודע לעשות מהצבא. אתה הולך לאוניברסיטה, ואתה פוגש שם אנשים שאתה מכיר אותם מקודם, ואתה אומר, עם זה אני לא רוצה להתקרב. הוא היה במקרה יושב ראש המחלקה, משהו. אמרתי, אני לא מתקרב אליו. אתה יוביל אותי למקום אחר. כן, לא יודע. בקיצור, הלכתי, מה אני רוצה, פתחתי לי בית-ספר. למה? פתח. אין לי מושג, לא במסחר ולא בדפוס ולא בשום דבר. לבדוק למה? קיצור, לחלו אותי כולם. למה הגעת לבית ספר? למה? התלהבתי מהספרים. ראיתי ספרים שמופיעים, ואמרתי, באמת, בזכות הדפוס הזה, אני ערכתי הרבה ספרים דרך האגודה. עכשיו בוא נדבר על האגודה רגע. אותו אגודה מילו, נכון? לא, אני לא מזכר. דרך אגודה, כשהיה עבודה בן שלום. אגודה לפן. כן. אז הם היו מבינים אותנו פעם מישהו שרוצה טקסט. זה חשוב. זה הכניס אותי לחיים כמו שאומרים. אני עד היום ערכתי למעלה מ-20 ספרים ממקורות חיים מסוגים שונים. ערכתי והוצאתי כל, ועל זה נתן לי קצת חיים, ויחד עם ה-MA קיבלתי את הזמן, קיבלתי סוף סוף את ה-MA, מה עשיתי עם זה? לא, יש לי תעודת דם. לא עזר להבין את האונקלוס, האקדית, האונקלוס זה ארמי. כן. לא עזר ההבנה הזו שיש לך מעבר. אז יום בהיר אחד, בגלל שאני עשיתי ביטוי, וגם כן אומרים, זה פוש שנתן לי, איך הגעתי לסיפור הזה. אמרתי לעצמי, אנחנו קוראים יפה בתימנים את הכל, אני רוצה לדעת איך עדות אחרות קוראות. אז הלכתי ללמוד. היה אדם אחד יקר, שאמרתי, אני הולך ללמוד בקורא ירושלמי. קוראות, ולמדתי, ברוך השם, קצת הבנתי את הרעיון. יום בהיר אחד אני נכנסתי אליו, ואני רואה אותו יושב מול מחשב, דרך כמה מחשבים. כשהייתי בקדימה, עוד בתי ספר בכל ידעו מה זה מחשב. אני הראשון באזור שהכנסתי מחשבים בבית ספר, כי האמנתי במחשב הזה, והתחלתי ללמד את הילדים, ואז זה היה פלא עצוב. אתה מקליט 40 כפול 50 ויותר לך תשובה במחשב, איזה דבר זה. אז אני רואה את הישוב מול המחשב ומקליט את עצמו בירושלים. שאלתי אותו, מה אתה עושה? הוא אומר, יש פה אתר שצריכים להיות מנויים עליו. משלמים 600 שקל, מקבלים את התוכנה, ולומדים בבר מצווה. אני מסתכל, וואלה, נדלקתי. הייתי סוכנה מהמם, כמו שעכשיו שואלים שמחי עושה. הם כבר אז עשו, עובר ומראה לך כל דבר, ושומע את הקריאה, משהו באמת יפה מאוד. מצא חן בעיניך.
אמרתי, יש להם חיסרון אחד, אין להם בתימני. זאת אומרת, תימני לא יכול להשתמש בתוכנה הזאת. אז צמצמתי להם. אני בחינם, הוא מקליט לכם בתשלום. אני מקליט לכם בחינם. רק תכניסו גם את התימני. אחרי דין ודברים של כמה חודשים, הם אומרים לי, תביא לנו 5,000 מילואים, אנחנו מוכנים. לך תביא לו 5,000 מילואים. תימן קשה כזה. כל אחד מהתימנים יודע ללמד את הילד שלו, הוא רוצה לך. נכון? פעמים לא תופן את המורי. היום כן. היום יש טוב. היום כן, הדברים משתנים. בקיצור, אמרתי, ככה זה הדליק אותי. זה היה לפני 15 שנה בערך. טריגר מרכזי, איך אתה זה היה מקדם? טריגר. אמרתי ככה, ומפה זה התגלגל, אתה יודע, לאט, לא בבת אחת. כן. אני אעשה את זה, אמרתי לעצמי, יותר טוב מכם. והחלטתי להכין אתר שילמד את התלמידים את הקריאה בתימנית. לקח לי 7 שנים יותר להכין את האתר. זה לא פשוט. אני מצטער לעצמי. ואז, קודם כל אני לא איש מחשבים, עם כל. אתה קונה את הספרים, מתחיל ללמוד דרך הספרים, ומתחיל ללמוד את השפה של המחשב. איך המחשב? אתה אומר לו, אני יודע מה... תן לו פקודה, אנטר, והוא צריך לבצע. אתה נותן לו איזושהי פקודה, והוא מבצע אותה, יופי. עכשיו תלמד, לתת תוך פקודות. ולמדתי לעבדתי כמו אבן על אבן. והרעיון שעלה, דעתי אז, שהקריאה התימנית היא לא יכולה להיות ברצף. מי שרוצה ללמוד, הוא לא יכול ללמוד ברצף. אני מפרק לו את זה באופן כזה שהוא לא יצטרך לחפש את הטעמים. ואז בא לי הרעיון לפרק את הפסוק ליחידת יחידות עם רווח באמצע עם פסיק ולהשתכלל עם הזמן. עכשיו, 5,845 פסוקים בתנ"ך. והחמה. תרצו לזכור כמה? החמה. היית 5,000, היית 800, ומהם 45. את 5,845 פסוקים בתנ"ך, כל פסוק. כל התנ"ך מדברים, 24 ספרים. בתנ"ך אמרתי, בתורה, אוקיי. כל פסוק, לפרק אותו, לעשות לו את החלוקה משנית, לסמן את הקסרה, במקומות מסוימים לסמן את האתנח, להדגיש, זה טירוף. אז נאלצתי להחזיק עובדת. היא לא יודעת לפרק, אבל מה שהיא הייתה צריכה לעשות זה להפוך לי את כל פסוק, להפוך אותו לתמונה, כי המחשב לא מכיר, לא ניקוד, לא טעמים, לא שום דבר. הלכתי, קניתי תוכנה מיוחדת, אחרי שאני יכול להדגים אותה, תוכנה מיוחדת שיש לה גם אפשרויות לשינוי טעמים ואפשרויות לניקוד נוח וקל, קוראים לה דווקא רייטר. אז עם התוכנה הזאת עבדתי, והיא הייתה צריכה רק להפוך לי את הפסוק, אחרי שהוא גמור, להפוך אותו לתמונה. ואז אני נותן למחשב, תראה לי את התמונה הזאת. ואז אני מראה לי את התמונה הזאת. ולסדר את התמונות, ובפסוקים, ועזרו לי, עזרו לי כל מיני אנשים טובים בדרך, שידעו קצת מחשבים, עזרו לי. אחר כך להקליט את כל הפסוקים, את כל התורה. גם זה סיפור. נכון. תשמע, את כל התורה. אתה גומר להקליט את כל התורה, אתה צריך לפרק את זה לפסוקים.
כי אתה צריך לקרוא כל פסוק נפרד. באופן עצמאי. אתה צריך לקחת את כל זה, לפרק כל פסוק באופן עצמאי, וגם כן עזר לי צעירי. דוד תאירי, יהודה. דוד. באמת, הוא היה אז תמיד באותו זמן. אמרתי לו, בוא, אני אלמד אותך משהו. והוא יושב, הוא עשה עבודה מצוינת. אבל היה צריך ככה, לקרוא קטע, להגיע סוף פסוק, לתת לו שם. לקרוא עוד פסוק, לתת לו שם. לקרוא, נגיד, את כל הקטע, גומר פסוק, סוגר, מוריד אותו, נותן לו שם. קורא עוד פסוק. כדי שהתוכנה תדע לקרוא אותו. אה? כדי שהתוכנה תדע לקרוא את הקטע המסוים. כן, לא, קטע ישנו. הוא ישנו, אבל צריך לקרוא אותו. כפסוקים. כן, כן, ברור לי. לחלק את כל זה לפסוקים. קיצור, ואז לקחת כל קריאה ולשים אותה ליד פסוק. הפסוק פה והקריאה על ידו. בקיצור, זו הייתה עבודה סיזיפית, ברוך השם, הצלחתי להוציא אתר. אני שכלתי אותו מאז עוד קצת, זה כבר היה יותר קל. יום בהיר אחד, לפני שנה, אומרים לי, התוכנה שעבדת עליה להשמעת קול, לא עובדת יותר. מה עושים? אתה ריבי כזה, כן. אדובי ריבי. אז בן אדם נכנס לאתר, הוא לא יכול לשמוע. נכון. אז מה עושים? לוקחים את כל הפסוקים ועובדים עליהם ומשנים אותם בתוכנה אחרת. לא לוקח. מה? שנים. זה התחיל מהאתר. אחר כך אמרתי לעצמי, הדבר הפשוט ביותר לתלמיד שיוכלו לקרוא בלי שיש שגיאות זה את ההפטרה. קח את ההפטרה, מסתדר אותה לפי הפסוקים. עד היום אני קורא בה, כן. ואז יצא לי ההפטרה ערוכה. כן. ואחרי ההפטרה ערוכה, אמרתי, אולי נשכלל עוד קצת, ופשוט תתגלגל ככה. הפטרה שלי. יש שישי. אחר כך אמרתי, אולי אני אצליח, הספר השישי היה מיועד למון. זה לא מיועד, זה מיועד לתלמידים, אבל בערך המון. למה? זה מאוד הפריע לי שהמון מלמד את הילד כמו תוקי. זה מאוד הפריע לי. יכול להיות שהם צודקים, אני לא אומר שלא, יכול להיות שזו שיטה שתופסת. אבל מלמד ילד כמו תוקי, זה נשמע לי לא... זה שיטה של פעם. הוא לא יודע מה הוא קורא. אני כאן שהוא אומר, חורי. אז יצאתי ספר השישי עם כל מיני הנחיות, קריאה שמעודות למוד. בשלב מסוים, בחור בשם שלמה כהן, מנהריה. אוקיי. התלהב מההפטרה ערוכה, אני יודע מה, בקיצור. נתתי לו ספר ונפגשנו, והוא הבהיב אותי. ומה? הוא אומר לי, תשמע, למה שלא תעשה את זה לכל התורה כולה? מה שעשית, חלוקת הפסוקים, להפטרה ערוכה, תענה לכל זה. המשעון של תורה. זה ילך, תסתוך. אתה יודע מה? קיבלתי את ההרצאה שלו אחרי 60 מרובים. זה הרבה עבודה. זה חתיכת. זה כמעט 7 שנים. אני עובד על הפסוקים האלה, העריכה. אבל זה לא מספיק. ברגע שנכנסתי לעריכה הזאת, נפתחו לי העיניים. ראיתי עד כמה שאני לא יודע לפרש פסוק. תמיד חשבתי שאני... קצת יותר. חכם, אני אפילו מרצה לפעמים. אני קורא פסוק, הוא מחולק לחלקים, יפה מאוד. אני אומר לי, וואו, התענים מספרים לי משהו שאני לא הבנתי, ואני לא יודע. אמרתי לעצמי, למה שרק אני אשאר עם זה? אני, איך
את זה למי שירצה להתעניין. בחלק התעצום שלה. כן, למי שירצה להתעניין, שיראה איך הטעמים משפיעים מפרשים את הפסוק. חכה, ואז בא לי הרעיון, גם התרגום זה עולם אדיר, עולם מלא בפני עצמו. נכון. והתימנים מתרגמים הכל, אבל יש לך לנו דוגמה של פסוק אחד שבמקרה נזכרתי בו. כתוב זר ערב תעשי יסודה. כל מי ששאלתי, לא שאלתי הרבה, שאלתי כמה. הם אמרו לי שהכוונה היא שהתא, הבן אדם, שהשדה תוציא זרע ערב. ככה נשמע. כן. זרע ערב תוציא השדה. נכון? זאת אומרת, איפה הטעמים משפיעים על הפרשנות. אבל זה מהתרגום. אבל זה לא הגיוני, כי זה נמצא בתוך כללות. אז אם אתה אומר שהשדה תוציא זרע ערב, וזה ברכה. התרגום מפרש לך את זה בתוספת אות אחת. הוא מוציא את האות לנו. הוא אומר זרע ערב תוציא לשדה. לא שהשדה תוציא זרע ערב, אלא אתה תוציא לשדה זרע ערב, אבל אתה תאסוף מעט. זה כמו הדוגמה שנתת של שבת, עם הקטע הזה של יציאת מצרים, ששמה כתוב, איך כתבת את זה, שהתפקיד ההתנחה בעצם הוא מחלק את הפסוק בצורה כזאת שהשורה התחתונה של הפסוק היא בעצם אומרת שזה בעצם עמלק הוא האיש הרע. נכון. אני אקרא את הפסוק. כן. הפסוק אומר זה גייסתי דוגמה יפה מאוד. כן. הפסוק אומר כך, אשר קרחה בדרך, נכון. ויגנב בך כל הנחשלים אחריך, ואתה עייף מגיע ולא ירא אלוהים. אז אם אתה קורא את זה בלי טעמים, אז המחשבה הראשונה שלך אומרת שלא ירא אלוהים בישראל. כתוב, ואתה עייף ויגע ולא ירא אלוהים. בא העתנא ואומר לך, אל תחבר ביניהם. ואתה עייף ויגע ואתנח, ומי שלא ירא אלוהים זה עמלק. זו דוגמה של הטעמים. אני נתתי דוגמה שאני קורא מה שכתבת. של התרגום. ומה עשיתי, ואני מתקדם לפעמים שאנשים אפילו שקנו את זה, לא רואים, איך אומרים זו? זה לא עושה להם משהו שהתרגום שמתי אותו מול הפסוק. אז אתה אפילו, נאמר, מי שלא שם לב בכלל בשום דבר, הוא רואה, כתוב, זרע עליו תעשי יסודה, והוא רואה בצדו מולו בדיוק. זרע עליו תפק לחגלו. אז הוא כבר רואה בלי שיוצא. המשמעות השנייה, ההפוכה במשהו. זאת אומרת, הוא לא צריך, כמו בעריכה רגילה, זאת אומרת, הפסוק ואחריו התרגום, אתה צריך לחפש. פה אתה לא צריך לחפש, זה מולך בדיוק. בדיוק כמו שדיברנו שהיית אצלי בבית. הוא היה אצלי ודנו על פסוק אחד שאתה גם כן נתת דוגמה, אני קורא פה בעיון את מה שאתה כותב. והלוא אונקלוס בעיקרון מתרגם את הפסוק, אבל לעתים הוא גם מפרשן את הפסוק. מה אתה מפרשן? כן. הוא לא נותן אותו תרגום מילולי מילה במילה, אלא הוא נותן, מוסיף לזה משמעות או פרשנות לסיפור כאשר הפסוק הוא סתום, מן הסתם, אז הוא נותן לו תוספת. אבל למשל, אנחנו בפרשה הזאת נקרא ביארתי הגרש ונבית. נכון? כן. בפסוק קודם גם כן ביארתי. באחד הוא מפרש חשבתי, בשני הוא מפרש החלטתי. אותה מילה. כן. טוב, זה בהקשר כי תלוי בהקשר. בדיוק. ההקשר אומר, לא ביארתי ממנו ותנה.
אז מה, זאת אומרת, לא סילקתי ממנו? לא הגיוני. לא ביארתי, זאת אומרת, לא החלפתי אותו בטמא. אבל בפסוק הקודם ביארתי הקודש מן הבית, שם זה משמעותו סילקתי. זה פרשנות אז הוא לגמרי. מפרש- אז הוא מפרש בלוי. זאת אומרת, הוא מפרש לפעמים בהתאם להקשר, של להקשר. הפסוק. אז אמרתי, ואז בא לי הרעיון להציב את תגון, המקרא מול התרגום, שיהיה נוח למי שירצה לעיין בקלות להבחין איפה השינויים. זה מה שקרה לי. תוך כדי עריכה, אני רואה את התרגום ואומר, וואו, טוב, אני אכתוב את זה. אני רואה את זה, אני אכתוב גם את זה. אני אנסה. וככה כתבתי, אמרתי, ננסה. בין השאר גם שמתי מקומות שאני יודע שאנשים לא מקפידים. אנחנו לא מעירים בבית הכנסת, כי אנחנו רוצים לעשות תנומה. במיוחד לא על התרגום. לא על על התרגום. לא. על הקריאה עצמה. נתנו על חסב. אז אני מעיר מקומות מסוימים, למשל, שזה צורם את האוזן כבר. אם יש שני נונים, אחד ליד השנייה, ושמעת זה מישהו נשמע קורא, נונה. אתה תשמע רק נון אחד, כמעט תמיד, או שני ה', נכון? צריך להפסיק ולהתחיל נון חדשה. לעשות איזושהי... כדי שישמעו שניים. שישמעו שניהם. וגם מן ומן. מן ומן. מן נגמר. אז עוצרים טיפה כדי שיצא. אחרת זה יישמע תמיד. הנה יש לנו, תקרא תרענו, נכון שיגידו, כן. או ענדך או ענדו, אשר בנתינות הברלו, השכל ואורח, נתענב ומערב, תרענו, איש היקר. תרענו, זה 99, יגידו תרענו. תרענו, כן. יש רק עין אחת. חסר. אז בעצם מה שיהודה אומר, לצערי, כן, לצערי החבר'ה הצעירים שלנו, ברובם, לא כולם, כן, יש חלק שמתעניינים, הם לא מתעניינים. אני אומר לך, הוא היה איתי בבית כנסת, אני קם לך עוד לקוראים, מתוך 7 מבטים, אני קורא 3-4. הוא רק תקרא, הוא קורא את הברכה הראשונה והאחרונה ותקרא. כבר לא רוצים בכלל להתכונן. הם לא רוצים להתכונן, אבל הם לא רוצים ללמוד, זה כבר לא מעניין אותו המשמעות של הפסוק. אתה עכשיו מדבר פה, עכשיו כשאני הצעתי את מה שהצעתי לחברי ההנהלה שם, אז רוב האוכלוסייה, רובם, בגילאים שלנו, ככה פתחה להם תעלם, כן, כן, אני רוצה, אני מעוניין, כי להם זה כן מדבר, אבל הצעירים, אותם צעירים, בוא נגיד, אותו 60%, לא ככה אני. אני טוען שאם אתה תורם, ואני תורם פרומיל אחד, פרומיל זה חלקי 1,000, כן. זה שאחד או שניים מהצעירים, הצעירים לומדים מאיתנו. אלה שבאים, אין כן. שום ספק. אם הם רואים שאנחנו קוראים כמו עובר על דרך, אז אומרים לה, בסדר, נקרא לו. אבל אם רואים שאנחנו, זה גם אפילו קצת... אני רוצה שתשתחרר, דבר, שזה אני פה. זה לא כאילו שאתה מדבר על עצמך, אז תגיד. לא, לפעמים זה מאוד מאוד כואב לי, שיצא לי לדבר בית הכנסת עכשיו. פרשת כיתתך. ואז אני אמרתי להם, מי שקורא את הפרשה היום בבית הכנסת, ויוצא אחרי קריאת הפרשה, והוא נשאר אותו בן אדם, הוא לא קרא את הפרשה. אם הפרשה הזאת לא עושה לו כלום, כן, נכון. הוא לא קרא את הפרשה. מה נגיד על פרשת כי תבוא? כי הפרשה הזאת כולה מלמדת אותנו איך לעדן את האני, את הקול שלי, אני במרכז. כל פרשת כי תצא עם כל המקול שלי. היא אומרת לנו, תשמע, כך תתנהג. אתה לא במרכז.
יש עוד לידך עוד אנשים. לא רק לדבר על זה, לשמור על הכבוד של החבר שלך, גם כן יש כמה מצוות, אי אפשר. אני לפעמים כשאני עולה לקרוא והקטע מדהים אותי, אני מתרגש כשאני קורא. כי אני מדבר אליך. אני רואה את העוצמה של הפסוקים. אתה יכול לקרוא פסוק כמו, אני פעם נתתי דוגמה של בהפטרה, דוגמה. והיה שארית יעקב בקרב עמים רבים קטן מאת השם כבנים על העצם, אשר לא יקבל איש ולא יהיה חל לבני אדם. זה פסוק עוצמתי, אתה לא יכול לקרוא אותו ולא להתרגש. אני ניסיתי להסביר למי שאמור לקרוא את ההפטרה את הפסוק, כדי שאולי הוא ירגיש את העוצמה של הפסוק. למה כתוב, הנביא מתאר את עם ישראל שהוא יהיה כטל? מה מיוחד בטל? הוא אומר לך, תשמע, העצב, הטל בא בשעות בימי הקיץ, לא בש. העצב סובל כל היום. פתאום בבוקר יש עליו טעם. איזה תחושה זאת, איזה תחושה נפלאה זאת. פתאום זה כמו שמועה טובה ממרחק תבוא. עם ישראל יהיה לגבי הגויים, הם העצב. ועם ישראל יהיה בשבילם כמו טל. הוא ירבה אותם. הוא יהיה להם, זה אותו דבר. מה כל פסוק אני יכול להגיע על כל פסוק. למה? כי זה חשוב שאנחנו נקרא, לדעתי, אם אדם מבין את מה שהוא קורא, הוא גם עובד לקרוא. נכון. אם הוא קורא ועובר על דרך, אז ככה זה נשמע לו. ניגנתי את זה, בסדר. אבל אם אתה קורא, אתה אומר, וואו, דומי אריתי בוערת, עכשיו הגענו למצב שבו אתה בעצם החלטת שאתה משדרג את כל המערכת. אני מנסה להביא למצב שבו הציבור קצת, איך אומרים, מתייחס למה שהוא קורא. זאת אומרת, אם אני ככה אנסה לפרשן אותך, אותו ציבור שהוא קורא בתורה והוא מפנים, והוא מבין את מה שהוא קורא, אזי מן הסתם אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהוא בעצם, אם הוא מבין, אז הוא גם ירצה יותר. ואם הוא ירצה יותר, אז אנחנו נושאים ברכה בעצם. הוא יראה כמה הוא יפה. כן. אדם לא טועה. צריך ללמוד ליהנות ממה שאתה קורא. דמיין עצמך ילד שקורא סיפור והוא לא יודע מה הוא קורא. יזרוק את זה, לא שיזרוק. אבל אם אדם עולה על ההפטרה ורואה איזה יופי של... אוקיי, אנחנו עכשיו אוקיי, עכשיו אני רוצה שנעבור על הספרים, ניקח דוגמה, קח את הספר הזה במדבר, תציג אותו, כן? ותציג אותו קודם, ספר במדבר, תציג לנו את העטיפה בחוץ, קודם מבחוץ, כן? רק שנייה, אני אעצר את זה. חומש במדבר. יופי, חומש במדבר. כן. ומה, יחד לי אותו עכשיו. תספר לי עליו מה בפנים שלו. עכשיו... של רטבי. הרב. כן, רב רטבי. כן, הנה, קיבלתי את ההפטרה, הנה, אני שלו פה. הוא כתב דברים, אומרים, כלליים, אבל הוא צריך לקחת הסכמות, לקחתי הסכמות. אני טוען שהמוצר צריך לפרסם את עצמו. כן. זה ההסכמה שלו. כן. כן, זה הכתב יד שלו. איפה ראינו את זה?
זה הכתביות שלו, כן, ואני זה ראינו. תרגמתי את זה. כן. עכשיו תפתח לנו בתוכו לאט לאט. עכשיו פה אני נתתי קצת הקדמה, כן. שמי שרוצה לקרוא משהו על הטעמים, משהו על התרגום, הקדמה קצרה מאוד. למשל נתתי פה הדגמה בשביל מי שרוצה להתעניין. כן. אז אני אומר לו, תשמע, יש לך קטע, ואתה רוצה להבין אותו מבחינת הטעמים. אז הטעם הסופי של הקטע, הוא קובע מה יהיה הטעם המחלק שלו. אם הטעם הסופי הוא אתנח, המחלק יהיה זקף. אם הטעם הסופי הוא זקף, המחלק יהיה רביע. אם הטעם הסופי הוא סגול, המחלק יהיה זרקה. אני כותב לו את זה פה, פשוט שיהיה לו נוח. ואני אתן לכם דוגמה עכשיו, טוב מאוד מהפרשה. איתי תהיה. אני כתבתי את זה ותשוחח. תפתח עוד כמה דפים. זה ההקדמה שלו. כן, ההקדמה. יש לנו פה... וזה קצת הקדמה על ההפטרה. איך התפתחה ההפטרה, איך בכלל הגיעו לזה שיש מקף. אז זה נשמע מיותר. קראת את הפרשה, גמרנו, לא נתפתח הפטרה. אז אני נתתי פה, ואחר כך התחלנו עם העריכה, כל פרשה בפני עצמה. אוקיי, פה הגענו לכאן. בעצם זו הדוגמה שאנחנו מדברים עליה. זה המקרא, נכון? כן. וזה התרגום. זה התרגום, כן. זה מובן. וזה התייחסים שיש פה. ופה בחלק התחתון יש לנו את הפרשנות של הטעמים. יש מקומות שהתייחסות ארוכה יותר, פחות, לא עקרונית, כן. למשל פה התייחסתי על הדורבן, כן. ענת כללית, או אני יודע. אז רק ניתן דוגמה, אנחנו בפרשה שלנו אנחנו קוראים ארמי עבד עובד. נכון. נכון? איך לקרוא את זה? ארמי עובד אבי, או ארמי עובד אבי. אם אני אקרא את זה ארמי עובד אבי, זאת אומרת, אבי היה ארמי עובד. נכון? ארמי עובד היה אבי. אם אני אקרא ארמי עובד אבי, זאת אומרת, מישהו שהוא ארמי, הוא עובד אבי, הוא מעבד את האבא שלי. זה שתי משמעיות טובות לגמרי. נכון. רוב הפרשנים לא מפרשים לפי הטעמים. נכון, נגענו בזה. הם מפרשים ארמי עובד אבי. זאת אומרת, אבי היה ארמי עובד. מי זה אבי שהיה ארמי עובד? יעקב. יש כאלה שאומרים זה יעקב, שהוא היה כלבן ארמי עובד, ארמי עני, ארמי מסכן. יש אומרים זה אברהם, שהוא היה גם כן בא מארם, וגם הוא היה חסר כל כשהוא בא. אבל הטעמים לא, טעמים אומרים לנו ארמי עבד עובי. נכון? הם מפרשים ארמי מעבד את אבי. והארמי זה לבן, שהוא מעבד את אבי. כן. אז זה דוגמה לאפשרויות שלו. וכדוגמאות כאלה הם למחביר, ממש למחביר. בואו עכשיו ניקח את הספר ההפטרות, נראה את הדוגמה. אז זה לא הפטריות, זה ההפטרה נמצאת גם פה. כן. בואו נעבור להפטרה. כמובן שאחרי כל פרשה יש ההפטרה שלה. נגיד פרשת במדבר, מה ההפטרה של במדבר, אתה זוכר? עזו יופרתי לי אלוהי הספרו. וזהו, לא טעיתי? לא, אבל שמתי לי זה של קוראים לו. והוא יום אחד אני טוען כחלק, אני לא צריך לצאת שמו. זה ההפטרה. בהפטרה, אם אתה רואה, יש הרבה התייחסות יותר מהרוקה, אם יש תרגום יונתן, נוהג להרחיב בדרך כלל. אז אני מנסה להסביר גם את התרגום. מה שיש עוד
דבר שלדעתי גם כן נתתי עליו את הדעת, זה שכל ההפטריות שחלות שהן לא של הפרשה, הפטריות של החגים שחלות בזמן קריאת ספר במדבר נמצאות כשזה קבוע. שזה קבוע, שזה תמיד במדבר. נגיד, ראש חודש, בחר חודש, זה יהיה בכל, זה יהיה במדבר, בשמות, ראש חודש, אבל בספר במדבר למשל יבוא שבועות. תמיד, איך אומרים, יש מישהו נתן סימנים יפה מאוד, מנו ועצרו, פיקדו ופסחו, מנו ועצרו, צומו ותלו, קומו ותקעו. מנו ועצרו, הכוונה היא מנו זה פרשת במדבר, ועצרו זה עשרת, תמיד אחרי פרשת במדבר יבוא שבועות. למה מנו זה במדבר? כי במדבר נקרא הספירה, מונים. מנו, פיקדו ופסחו, אז תמיד פיקדו זה צו, פסחו זה פסח. תמיד לפני פסח יבוא פרשת צו, צומו ותלו, את חנן ואיך קוראים לו, שעה באב, מיד אחריו את חנן, קומו ותקעו עכשיו, ניצבים זה קומו ותקעו זה ראש השנה, אחרי תמיד ראש השנה. אז לכן בספר במדבר יבוא תמיד שבועות, אבל בדברים, ראש השנה, סוכות, מתחת בכל, אז הפטריות של סוכות, ושל ראש השנה, ושל פורים, וכולי, יבואו ספר דברים. ספר דברים. גם תשעה באב, לא, לא יכול להיות. אבל בדברים. דברים, נכון. תשעה באב בדברים, לפני חנן, נו. כן, בגלל זה דברים הוא הרבה יותר. נכון. אז זה מה שניסיתי לתת, איזשהו כלי עזר. יש עוד איזה ספר שאלתי. וגם מי שיודע, זה כלי לדעתי שיכול לתרום לו להבנה של הפסוקים, ולהעביר לאחרים, מעניין. אתה קורא את זה, יש לך איזה דבר עם מי שתסתכל. אבל זה רק ליד תומה. זה מיועד תומה. עכשיו, הספר של השישי, תציג אותו, שאמרתי קודם, הוא מיועד יותר לילדים. המטרה או הכוונה הייתה להביא לידי המון, לא בגלל הילד לא יוכל להביא לידי המוני איזה שהם כלים כדי גם להסביר לתלמיד דברים שהוא נתקל בהם. מה מיוחד בו? הצבעים של הטעמים. לא רק זה. גם, לא רק זה, גם. דרך אגב, גם זה נמצא באתר. כן. אתם לא יודע אם נכנסתם לאתר, אבל הדגם הזה של הפסוק שמולו נמצאים הטעמים, הוא נמצא גם באתר. זאת אומרת, באתר אתה יכול להיכנס בשישי ולראות את זה ככה. נכון, אני יכול לתת. כן. אז למה אני אומר כזה? אתה רואה את המכונה בשניים. החלק הצהוב זה עריכה של הפסוקים, רגיל, והחלק הלבן זה סוג של הדרכה בענייני קריאה, כמו נסוג החול, כמו איך קוראים את השוואה נע לפני אותיות גרוניות, כמו מתי דגש חזק ומתי דגש קל, מתי הטעם יבוא אתנח ומתי יבוא זקן. גם בשבעים יש בנע ויש בנח, מתי זה יבוא? כל מיני דברים זה בא פה. עכשיו, למה ערכתי את זה יחד? אמרתי, המורי, הוא מלמד את הילד נניח, דוגמה, נניח, וועל סבו, אז הוא מלמד את הילד וועל סבו, נכון?
במקום מסוים אין וועל טבור. כן, זה אחד השבטים. אז תכניס לילד את הסקרנות. למה פה קראת וועל טבור, פה קראת וועל טבור. תכניס לו את זה, אולי הוא לא מזהה, הוא לא רואה את ההבדל. הרי אחת הכללים החשובים ביותר בלימוד זה לערוך השוואה בין זה לזה. תוצאה מן ההשוואה הזאת אתה יכול ללמוד. נכון. אז תן לילד את היכולת להסתקרן, למה ככה ולמה ככה. ואז אתה רוצה להרחיב בשביל עצמך או בשביל הילד, תפתח בעמוד 329, פה 329, ושם יש מאמר מורחב על תפקידו של דורבן. אז זה מיועד יותר למורי שלא ללמד את הילד כאילו, איך אומרים, אני אבל חושב דורבן, תגיד אחריי. אבל ככה מלמדים היום, לצערנו. עכשיו יש עוד ספר שעשית, הגרוע מגרוע. לקרוא מקרא ולמעשה זה. זה. כן, זה רק, תראי משם אחד. מאחורי כן, כן. זה דווקא אנשים, אני חושב יותר, איך אומרים, למה? זה גם זול. פשוט עלה לי זול. בוא תציג לי אותו. יותר, איך אומרים? תציג את הכריכה, את העקיפה. קנו זה יותר. כן. למה? כי זה באמת, אוקיי. זה מקיף. אני השתדלתי, אני הוצאתי בהתחלה בזה, אבל תהליך. בהתחלה הוצאתי חוברת קטנה כזאת. מכרתי אותה ב-30 שקל. חוברת, אתה זוכר, עשיתי עד קריית אונו בשביל מי שפר אותה חוברת. זה טירוף, זה טירוף. הרגשתי שהחוברת הזאת היא לא מלאה, היא שלמה. התחלתי לעבוד על משהו קצת יותר שלם, יותר מלא, ויש פה כמעט הכל, החל איך הוגים את האותיות, הנה, וכאן יש טבלה, הגיע את האותיות, טעמי המקרא, אפילו על הפרשנות של הטעמים, גם כן נתתי חלק. זה צריך להיות בכל בית כנסת. זה דווקא אנשים נתפסו לזה. בבית כנסת קוראים, עדיין קוראים בתימנית, ורוב הקוראים גם המבוגרים, לא יודעים על מה מדובר. לכן זה מעניין אותם, זה יפה. זה טבלה של הגיית האותיות. כל האותיות, איך הוגים אותם בתימנית, חלק כמו בעברית, חלק כמו זה, ואני נותן דוגמה, למשל, עין. אני אסביר איך הוגים את העין לאלה שמתקשים. אז אני כותב להם, תקרא כמו עבדאללה, כמו נעים. עכשיו נעים, זה עין. אף אחד לא, אפילו מי שלא רגיל להוציא מכיר את העין, אפילו אשכנזי. אולי יגיד נעים. הוא יגיד נעים. הוא יגיד עבדאללה, גם הילדים שלנו. עבדאללה. לנו זה ברור. אז זאת אומרת, זה לגבי הגייה, ואחר כך לפי הסדר, איך הוגים את הניקוד, תימנית, בעברית, נקרא את המוח של הניקוד. מה אני אגיד? ניצלתי, בכמה הוא נמכר זה? ניצלתי את העובדה שהייתי מורה, ספר, הדבר הזה קרוב ללבך. הוא בנשמה שלי. אז ניסיתי להעביר את זה דרך הספרים האלה. מה אני אגיד? היד עכשיו... מה עוד עשית? איך? יש עוד משהו שכתבת? טוב, רק על עכשיו, אני עוד אני חשב דמיון, אתה יודע, אין דמיון קורא, זאת אומרת, בשביל לכתוב, אני יותר... זה יותר, זה נקרא
הוא חריש, הוא חורש. לא, אבל יש איזה מושג, ומחבן. הוא מדבר על... יש בור סוד שאינו מאבד תקווה. על זה ועכשיו. ראש מתמטי. אני יצאתי את ההצעה מערוך, זה היה אחרי ההפטרה הארוכה, אני יצאתי את ההצעה מערוך, שהוא למעשה ההפטרה רק בעריכה אחרת. מה אתה ראיתי? בעריכה אחרת. חיצונית או פנימית? כן, זה אותו דבר כמו... חיצונית, כן. אבל ההפטרה הזאת, יש לה גם את המכשיר, כן, ראיתי. וגם את ה... וגם, זה עולה גם... עכשיו